היום אני עושה לכם את הלוק הזה של אריאנה גרנדה מהקליפ החדש שלה, פוקס, וקיבלתי השראה לעשות את זה גם בגלל שממש אהבתי את האיפור ואת הקליפ כולו. כבר עשיתי לוקים של אריאנה גרנדה בעבר, אבל זה לוק שאני ממש אהבתי כי הוא קצת שונה ממה שקורה בעולם האיפור בשנים האחרונות, יש פה משהו קצת חדיש. שימו לב שיש שני לוקים בקליפ, אז אני בחרתי לעשות את הלוק הראשון שרואים עם השפתיים הגלוסים יותר, ושהחלק התחתון של החלק התחתון של העיניים נקי לגמרי, זה הלוק שאני אהבתי יותר. בלוק השני היו לה שפתיים מתיות, וגם כאן ציירתי והגדלתי את השפתיים, אבל שם זה היה ממש מוגזם. אריאנה הולכת בעצם להחליף את מיילי סיירס, והולכת להיות הפרזנטורית של ויווה קלאם ל-2016. אני לא יודעת כמה אני באמת אוהבת את הבחירה הזו, לא בגלל שאני לא אוהבת את אריאנה, אני מתה עליה, וכמו שאמרתי זה לא הלוק הראשון שאני עושה שלה בערוץ שלי, אבל כל שנה מק היו בוחרים מישהו נורא נורא controversial, נורא כזה שנוי ממחלוקת נראה לי אומרים. היה את רופול ופמלה אנדרסן וריאנה ומיילי, ותמיד זה היה מישהו שהיה כזה, כזה קצת bad girl, bad boy כזה, עם מלא מסר. אריאנה, אני מרגישה שהיא כאילו קצת יותר מדי בקונסנסוס כזה, כולם אוהבים אותה, והיא נורא חמודה, והיא נורא יפה, והיא שרה מהמם, אז כאילו היא לא controversial מספיק, היא לא עשתה דברים לא חוקיים בחיים שלה. חשוב לי שתדעו שכמו בכל הקליפים של אריאנה, יש מלא מלא פילטרים על הקליפ הזה, אז מבחינת הצבעים ניסיתי לחכות את כמה שיותר קרוב שאני יכולה. זה הלוק שיצרתי, מקווה מאוד שתהנו מהסרטון, ואם אתם רוצים לראות בדיוק איך עשיתי את זה, תמשיכו לצפות. אז אני מתחילה היום עם הפריימר הזה של ג'ייד, עשיתי עליו סקירה שלמה בבלוג שלי, אז אם לא יצא לכם לראות את זה עדיין, אני אשאיר למטה קישור מטה על הפריימר הזה, הוא ממש מחליק את הבסיס, את אור הפנים שלי, וככה הכל יושב מהמם מעל. מתחת לעיניים אני משתמשת לסוג של פריימר למתחת לעיניים של סמשבוקס, שיצא לי ממש לאחרונה לנסות בפעם הראשונה, ובינתיים אני ממש אוהבת את המוצר הזה, הוא ממש מחליק את האזור ומאיר גם, אז הוא בינתיים A-OK ממני. עוד מוצר מסמשבוקס זה ספוט קונסילר הזה, זה בעצם קונסילר מאוד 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 מרוכז עם הרבה כיסוי, והיה לי את זה כבר בעבר אבל לא בגוון הנכון, סוף סוף יש לי את זה בגוון שלי, זה לייט, ובעצם אני שמה את זה לפני המייקאפ כדי לחסות את כל הפיצונים הקטנים, ולא, זה לא אקנה על האף שלי, תפסיקו לקרוא לזה אקנה, זה נים שיתפוצץ או משהו כזה. אף אחד לא יודע להגיד לי בדיוק מה זה, אבל זה, כן, זה נורא אדום, זה נורא מציק, וכן, זה לא אקנה, זה לא פיצון שלא עובר לי שנים, זה פשוט נקודה. טוב, למייקאפ אני משתמשת במייקאפ של מיקי בוגנים, זה אחד המייקאפים הכי יפים שיש לי, מצטלמים מדהים, והוא מת, אבל לא מת מדי. אריאנה בסרטון, בקליפ שלה בעצם, הכל היה מאוד מאוד מת בפנים, אבל לא מת, עדיין היה איזשהו גלו, אני לא יודעת איך להסביר את זה, זה לא היה מבריק או לחוטי, אבל כן היה איזשהו אור כאילו מבפנים, כנראה הפילטרים ששמו גם עליה, זר וכל התאורה. מתחת לעיניים אני משתמשת ב-Radiant Creamy Concealer של NARS, בגוון קטמטם יותר, זה גוון הני, רק איפה שצריך, רק איפה שיש לי את הסגלגלות, כדי לנטרל את הכחול בעצם שיש שם, ואז אני עוברת מעל זה עם הקונסילר Instant Age Rewind של Maybelline, כדי לחבר את הגוון לשאר הפנים ולמייקאפ, אני שמה ממש מעט מזה, לא צריך הרבה כי כבר ניטרלתי את הקהות, אז לא צריך הרבה קונסילר, ועם המברשת אני גם עוברת קצת על האפאף עצמו כדי לנטרל את מה שקורה על העיניים, אבל תכף נגיע לעיניים. אני משתמשת בפריימר וואטר של סמשבוקס כדי להרטיב את מברשת The Chiseler, ואני משתמשת היום בשנל סולייד טנדה שנל. אריאנה לא היה לה ממש ממש צללות בסרטון, פשוט בקליפ, יותר נכון, הפנים שלה הן מאוד מאוד חטובות כמו שהן, היא גם הרבה יותר כהה ממני וגוון עור שלה הרבה יותר חם, אז לכן בחרתי להשתמש במוצר הזה,
עשיתי קצת הצללות כדי לחדד את עצמות הלחיים שלי ואת מבנה הפנים שלי ושזה יהיה לי מחמיא, אבל השתמשתי בגוון חם ולא קר ולא עשיתי הצללות חזקות מדי. המוצר הזה פשוט משתלב נהדר, ומעל זה אני משתמשת בפודרה Dim Light של Hourglass, ואפשר לראות שיש לזה קצת גוון אדמדם, זה יחמם לי עוד יותר את הפנים. שוב, אני לא דומה לאריאנה גרנדה, כן? אני לבנה כמו שלג, אבל עדיין ניסיתי קצת לחמם את גוון האור שלי כדי שזה יתאים קצת יותר אליה. הסיבה שהרטבתי אגב את המברשת צ'יזלר זה בשביל שהמוצר יימרח יותר טוב מעל המייקאפ המתי. לגבות, אז בסרטון, בקליפ שלה בעצם הגבות שלה היו נורא נורא מוזרות, אם שאלו אותי את האמת, הם כאילו הפסיקו, לא היה המשך, אבל תסתכלו על התמונה ותבינו מה אני מדברת. אבל אני יש לי גבות כאילו ולא רציתי למחוק אותם, אז פשוט מילאתי את הגבות שלי בצורה שאני בדרך כלל עושה, אבל קצת יותר עשיתי מרובע בחלק הפנימי כדי שזה קצת יותר יתאים למה שהיה לאריאנה. אני מחליקה שוב את האפף שלי מהקונזילר שלא יהיו פסים, ואז אני עוברת בעצם לסומק הזה, קוראים לזה קיוביק של מק, וזה מין גוון, זה סומק, אבל בגלל שזה סומק זה לא מאוד מאוד פיגמנטי וזה ממש ממש טוב ועוזר בטשטושים ובמעברים, ואני שם את זה עם The Big Fluffy, בעצם מטשטשת את זה לשקע שלי. מה שהיה מאוד מיוחד בלוק איפור הזה, ולכן אמרתי שהוא קצת חדשני, זה שהם עלו עם הצלליות המבריקות מעל השקע. אז אני לוקחת את השילוב של שתי הצלליות האלה, זה בעצם פלטה של ערבוב של מלא דברים, אבל שתי הצלליות האלה הם מהפלטת פרו של אופרה, ואני ערבבתי את שני הגוונים כדי לקבל את הגוון הכי דומה שיכלתי למה שהיה עליה. אני שם את זה על כל האפף, עד השקע, ובעצם לוקחת אחר כך את המברשת The Crease Wiz ומטשטשת את השקע, ואז אני אעבור עם צלליות מבריקות יותר גבוה. שוב, מה שהיה שונה בלוק שלה, מה שהמאפר שלה או המאפרת עשה שונה ממה שבדרך כלל אנחנו רואים, זה שהמאפר בעצם עלה גבוה עם הצלליות המבריקות מעבר לשקע, אבל לא רציתי לאבד את העומק של המבנה העיניים שלי ולכן הנחתי את הסומק לפני. אפשר לראות, הנה עכשיו אני עוברת עם גוון שימרי בהיר יותר מעל הכל, ואני לאט לאט מטשטשת את זה גבוה. בקליפ שלה, אם מסתכלים קרוב, אפילו רואים שזה מגיע ממש כמעט עד הגבה, אבל לי יש הרבה שטח, אז לא רציתי לעלות עד למעלה, כי רציתי עדיין שזה יהיה לי מחמיא, ולכן הנחתי את הסומק כצללית מעבר, גם לעזור לי עם טשטוש, אבל גם שייתן טיפה עומק לשקע, כי יש משהו, ברגע ששמים צלליות מבריקות על כל האפף, בעצם מאבדים את העומק של הגלגל העין עצמו. אני עוברת עכשיו לאייליינר המפורסם של אריאנה, ותמיד האייליינר שלה הוא נורא נורא פונה למעלה, לא לצדדים. בסרטון הזה עוד יותר, הוא היה אפילו קצת עגול, קצת כמו קרניים כזה, אז ניסיתי למצוא את הנקודה שבה עליי זה יראה הכי דומה לאריאנה, אבל עדיין יהיה לי מחמיא ולא יראה מזעזע. אז אני חושבת שדי הצלחתי בזה. האייליינר שלה התחיל ממש באמצע העין ואז יצא החוצה כלפי הזווית של הגבה, ולא התחיל ממש מהשפיץ הפנימי של העין, אבל היא תמיד עם האיילנר נורא נורא חתולי, נורא נורא חד. כאן באמת הוא היה קצת כמו קרניים, קצת מוזר אפילו, אבל היי, בסוף זה יצא יפה ואני חושבת שזה כן נחמיא לי בסוף. אז המשכתי לעבות ולחדד את האיילנר עד הרמה שבדיוק אני אהבתי אותה, ונכנסתי עם מסקרה, המסקרה הזו של בורז'ואה שאני מאוד אוהבת אותה, ודיברתי עליה בסרטון של אשלי מחדשת. וכן, שמתי מסקרה, בחלק התחתון של העיניים שמתי מסקרה ממש ממש בעדינות, והשארתי את האזור התחתון, את הקו הריסים התחתון, ריק לגמרי, חוץ מהטיפה מאסקרה, לא שמתי צלליות, לא כלום. עוד משהו שהיה שונה בלוק איפור הזה מבדרך כלל אצל אריאנה, בדרך כלל אצלה הצלליות גם ממשיכות למטה, הפעם לא. אני חוזרת לאותו סומק קיוביק של מק, הוא מאוד מאוד עדין, בקליפ בגלל כל הפילטרים לא כל כך ראו יותר מדי סומק, ברור לי שהיה עליה סומק, אבל לכן בחרתי את קיוביק כי הוא מאוד מאוד ניטרלי ולא מאוד בולט,
ולהערות, שוב, אמרתי, המראה היה מת אבל לא מת, אז לא בחרתי בהיילייטר שהוא מבריק, איזשהו שימר, אלא ההיילייטר אמפסייז של מק, שהוא פשוט מאיר, הוא מאוד לבן והוא פשוט מאיר. שימו לב שאם יש לכם גוון אור יותר מזרח תיכון, יותר כהה, יותר חם, הלבן יראה עליכם אפור, אז תשתמשו בגוון בננה. אבל אם אתם לבנות כמוני, הלבן הזה עושה את העבודה. נכנסתי אחר כך עם ריסים מלאכותיים, איך לא, אריאנה גרנדה בחיים לא ראיתי אותה בלי ריסים מלאכותיים. בשפתיים אני משתמשת טיפה ב-Elizabeth Arden 8-Hour Cream, מוצר נהדר כדי להחליק את השפתיים לפני אודם. והסיבה שהשתמשתי זה כי אני עושה בעצם את כל האודם שלי היום עם עיפרון, שזה מוצר יבש. השתמשתי בעיפרון Edge to Edge של MAC, וכן הגדלתי את השפתיים שלי וציירתי מעל קשת הקופידון שלי, כמו שעושים לאריאנה, או לפחות בסרטון הזה, בקליפ הזה, עשו. כמו שאמרתי, אני הולכת על המראה שהוא היה גלוסי יותר, ולא המראה המט שלה מהקליפ, אז מעל זה הוספתי את הגלוס דלייט של מק, אחד הגלוסים האהובים עליי ever, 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 ever. כן, וזה בעצם הלוק, אני מאוד מאוד אוהבת אותו, מבחינת האיפור. השיער זה כאילו הכי קל שיש, פשוט השיער שלי היה כבר חלק מהיום שלפני. הרמתי את החלק העליון, את החצי עליון אפשר להגיד, טיפה עשיתי בקומינג, טיפה נתתי לזה נפח, אבל המשכתי לסרק את זה, והטיפ היחיד שיש לי לקוקו גבוה כזה, כמו שתמיד יש לאריאנה, זה לשים שני גומיות, אחד ליד השני, לא אחד מעל השני, וזה יותר פשוט, נותן פשוט יותר נפח לקוקו, כאילו הוא עומד יותר ככה, כי אצל זה תמיד נורא עומד. זהו, זה בעצם הלוק. אז ככה עשיתי את הלוק, מקווה שלמדתם ושאהבתם את הסרטון. אם אתם עוד לא רשומים לערוץ, זה הזמן להירשם, לא, זה לא עולה כסף, רק תלחצו על הכפתור סאבסקרייב, וככה לא תפספסו שום סרטון שאני מעלה. כמובן שאתם יכולים לעקוב אחריי בכל רשתות החברתיות, לינקים להכל נמצא למטה בקופסת המידע, יחד עם כל רשימת מוצרים שהשתמשתי בהם בסרטון הזה. אני אוהבת אתכם, וניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye.